שלום יוטיוב. אז היום יש לנו ערוץ חדש שאני ודניאל נהיה שותפים בו, קוראים לי ג'ורדן ולשותף שלי דניאל. אז שלום. כן, הוא פה. אז אנחנו בעיקר נעסוק במיינקראפט. הערוץ שלנו יהיה רק על מיינקראפט אני חושב, ונעשה מלא סרטונים, פרקור, סורווייבל, איך לבנות כל מיני דברים. לפעמים אני אעשה איתו סרטונים, לפעמים הוא יעשה לבד ואני לבד, לפעמים עם עוד חברים. אבל בקיצור, זה הולך להיות ערוץ קטלני רצח. אנחנו הולכים לעשות מלא שיפורים לערוץ, וכל דבר, כל פעם שתכתבו לנו משהו, אנחנו נסתכל עליו. אנחנו כנראה, אנחנו בערב, בעיקר בצהריים לפעמים ג'ורדן יכול, אני בערב יותר יכול, בשבת ובשישי כל הזמן אנחנו יכולים. כן, אז נעלה סרטונים בדרך כלל, לכמה סרטונים בשבוע, אני חושב 3 סרטונים או 2 בשבוע. יש סרטונים לשבוע, בשישי שבת יהיה 100% סרטון, מבטיחים. כן, רק אם יהיה לנו משהו דחוף אז לא נוכל לעשות סרטון. כן. אבל אם לא... יש כזה מצב קריטי לנפצה איזה שבוע. טוב, אבל בקיצור, מה שאתם צריכים לדעת שזה הולך להיות ערוץ קטלני, שווה סאב, אז תנו לייק ורשמו לערוץ. ותספרו לחברים שלכם על הערוץ הזה, תספרו להם. כן, טוב, אז אני מקווה שתירשמו ותמשיכו לראות אותנו. יאללה ביי.